אגם הברבורים. הנסיך זיגפריד היה חוגג את יום הגיעו לבגרות. אנשי חצר המלכות ועיקרים, כולם כאחד, לקחו חלק במחול העליז, שכן הנסיך לא היה גאוותן, ואת רעיו בחר לו מקרב כל מעמדות החברה. מחנכו של הנסיך, וולפגנד, נראה כמי שלא דווקא בו אווירת הנשפייה, ואולי זה משום ששתה כנראה יתר על המידה. המשקה סיחר את ראשו וגרם לו שיאבד את שיווי משקלו בשעת הריקוד, ואכן התנהגותו הייתה מגוחכת, כשלעיתן החצר. הנסיך צחק מקרב לב למראה מחנכו, אשר תמיד נהג ברצינות, ואילו הפעם שכב שרוח על הארץ ורגליו בועטות באוויר בחוסר ישע. אבל וולפגנד לא קיבל ברוח טובה את קינטוריו של הנסיך בין טיפוחיו, ובגלוי הביע את דעתו, כי מוטב לו, לנסיך, לעסוק בעיסוקיו, כלומר בענייני נסיכותו, ולא ללעוג למורו. למרות רצון הכל לשמוח, נסתררה מבוכה בחבורת החוגגים עם בואה של המלכה, אם הנסיך. גבירה זו לא סבעה נחת כלל למראה בנה המלכותי המתרוע בחופשיות עם אנשי הכפר הפשוטים, ובחומרה רבה הזכירה לו כי בלילה הבא יהיה עליו למלא חובה חשובה, לבחור לו אישה בנשף המלכותי הגדול העומד להיערך. קודר ואגום הביט הנסיך אחרי אמו שמיירה להיעלם בכיוון הטירה. זיכרון הנשף הגדול שלמחרת פגם בשמחת הנשפייה של יום הולדתו, שכן זיגפריד קיווה לשאת לו אישה שיואבה נא. ואילו הוא לא רכש אהבה לאף אחת מאותן אלמות החצר, שמקרבן רצתה אמו, כי יבחר לו אחת מהן לאישה. החגיגה נמשכה, אך הנסיך שוב לא לקח בחלק. הוא תהיה לבדו בגן, שקוע מחשבות, ונשא עיניו לשמיים, כאילו ביקש למצוא את נערת חלומותיו אי שם בין העננים. תחת זאת ראה להקת ברבורים צחורים ויפים, העושה דרכה במשק כנפיים לעבר השמש השוקעת. הצעירים שבחבורת החוגגים החליטו בינתיים לצאת לצד עופות. חמושים בקשתות ובחצים פנו לעבר האגם. האחרים התפזרו בין השיחים והיירות, כשרצו לצוד צייד גדול יותר. זיגפריד ביקש להישאר ליד האגם ולהתבונן במימיו שהיו שקטים ורגועים, אך לפתע פתאום נשבר משטח המים החלק ויקה גלים. הופיעו ברבורים לבנים ששחו ברוב חן. בגים קרוב יותר אל שפת האגם נשמעו צלצוליו של שעון רחוק שביצרו את הגיעה של שעת החצות. בין רגע היה כל ברבור לנערה חמודה, לבושה סמלת נוצות רכות לבנות. מנהיגת הלהקה יפת התואר התקרבה אל זיגפריד וסיפרה לו כי שמה עודדה, וכי חושפה ועימה נערותיה על ידי קוסם אכזר להיות לברבורים, וכי אין הן יכולות ללבוש את דמותן האמיתית אלא משעת חצות ועד עלות השחר יום יום. הקסם לא יפוג עד אשר עודתה תמצא לה נסיך שיואבנה, יישאנה לאישה ויוסיף לאהוב אותה לעד. זיגפריד ממילא התאהב בעודתה ברגע בו הפכה מברבור לנערת חלומותיו, ובאשר לעודתה, הרי ברקע בו החלה לרקוד עם הנסיך זיגפריד על גדת האגם, ידעה גם היא תאהבנו לנצח. אך נדר הנסיך את אהבת הנצח שלו לעודתה, וביקשה להיות לו לאישה, הופיע הקוסם האכזר, בדמות ינשוף, והתנפל על זיגפריד. אולם הנסיך הבריח את הקוסם אל השיחים, וכדרך הינשופים, התרוצץ משיח לשיח כשהוא משיק בכנפיו. ידידי זיגפריד שמעו את העמולה ומיירו לבוא לראות את המתרחש. למראה נערות הברבור, דרכו את קשתותיהם, ואך בקושי עצר באדם זיגפריד מלראות בהן. הנערות פתחו במחול עליז והיו כמרחפות באוויר. ארבעה מבין הצעירות שבהן, אלה לא היו אלא גוזלי ברבורים, יצרו להן קבוצת מחול קטנה ונעם שלהן, ואת מותר שעות הלילה
עד עלות השחר בילה זיגפריד כשזרועו שלובה בזרועה של אודטה, אהובת ליבו. שניהם התבוננו במראה המרהיב. אכן, הנשף היה אירוע מפואר, ונכחו בו אורחים חשובים מארצות רבות. רובם חוללו בסגנון הלאומי המיוחד להם. מברשות הבדולח הנוצצות שיקפו את שלל הגוונים הזוהרים של אבני החן שנשאו עליהן הגבירות, וגם הגברים לבשו את מיטב בגדיהם. כל הנסיכות הצעירות לבשו הדר, אופרו במיטב האיפור ושמו על צוואריהן את מיטב התכשיטים. כל אחת מהן קיוותה כי בה יבחר הנסיך לאישה. לא עלה על דעתן כלל, כי הנסיך כבר החליט במי יבחר, וכי מצפה הוא בקוצר רוח לרגע בו ישמע כל השעון הקורא חצות, ואודטה, מלכת הברבורים, תופיע בדמותה הזוהרת והמלכות. אולם זמן רב לפני חצות קרה מקרה מוזר. לאולם הנשף נכנסה אישה צעירה, שונה על זרוע של גבר, שפניו מביעות רשע. האישה הצעירה דמתה בכל לאודטה היפהפייה. אכן, רב כל כך היה הדמיון, שלמראה שכח זיגפריד לגמרי, כי אהובת ליבו אינה יכולה להופיע בדמותה אמיתית, אלא רק אחרי השעה 12. הוא היה סבור כי אישה צעירה זו היא מלכת הברבורים. לאמיתו של דבר הייתה זאת אודליה, בת הקוסם המרושע, והאיש שעליו זרועו נשענה לא היה אלא אביה בעצמה. בכוח קסמה ואפלים העניק הקוסם לביתו את דמותה וצלמה של אודטה, כדי להטעות את הנסיך. ואכן, הקוסם הצליח במזימתו. עד לרגע ההוא, רקד זיגפריד מתוך נימוס, ריקוד אחד בלבד עם כל אחת מן הנסיכות הרוחות בעולם. אולם ברגע בו הופיעה האישה הצעירה בפתח, הוא רץ לקראתה קצר רוח. בקחתו את אודליה בת הקוסם בזרועותיו, כאילו הייתה זאת אודטה, רקד איתה כמי שאין בכוונתו להיפרד ממנה לעולמים. הנערה, רבת מזימות כאביה, שאפה להיות בחירת ליבו של הנסיך, ובעומה מנעה ממנו מלהסתכל בחלון, כי מאחוריו הופיע דמותו של ברבור לבן, שהקיש חסר ישע בכנפיו ושמשות החלון. ברבור זה, שהיה מאחורי החלון, לא היה אלא אודטה בעצמה, אהובת ליבו האמיתית של הנסיך, שטיפתה ברוב ייאוש לשעת חצות, כדי שתוכל לשוב וללבוש את דמותה האמיתית. אולם חוגי השעון עדיין לא ראו את השעה 12, והציפור האומללה ראתה במו עיניה כיצד מבטיח הנסיך שהוטעה לחשוב כי אודטה לפניו לאהוב אותה לנצח. אך סיים הנסיך להכריז אהבה באוזני אודליה, וכל רם מחריש אוזניים נשמע. האורות באולם הנשף קבעו, והאורחים החלו להתרוצץ הלוך ושוב צועקים וצווחים. אך ברגע זה ראה הנסיך את הברבור המטורף מאימה ומייאוש, שניסה בכל העת למשוך את תשומת ליבו אל החלון. סוף סוף נוכח לדעת, כי עדיין לא הגיעה שעת חצות, וכי האישה לה הבטיח נישואין לא הייתה אודטה בכלל. צער רב נצטער זיגפריד. מזימתו של הקוסם הצליחה, והוא הפר את שבועת אמוניו למלכת הברבורים, עתה נגזר עליה ועל נערותיה להישאר ברבורים לעולמי. זעקת ייאוש התמלטה מפי זיגפריד, ובמרוצה יצא מן האולם לחפש את מלכת הברבורים. הנסיך נחפז להגיע אל האגם, כי רצה להסביר לאודטה את דבר המזימה השפלה שזמם נגדו הקוסם המרושע. הוא מצא את אודטה ודמותה האמיתית, שכן כבר חלפה שעת חצות, שהיא ממררת ובכי, סביבה נערותיה הלומות היגון. אודטה מיד צרחה לזיגפריד, אולם כבר הבטיח את נישואיו לאישה אחרת. ליבה, שהיה מלא אהבה כל כך, נשבר מצער, ושוב לא מצא כל טעם בחיים. כאשר גילה זאת זיגפריד, ביקש גם הוא למות. הקוסם הלך בעקבות זיגפריד מן הטירה אל האגם, כי רצה לראות איך מזימתו המרושעת השפיעה על הקורבן. בזעם פראי, מתוך כעס וייאוש, התנפל זיגפריד על הנבל, ולאחר מאבק נורא, הטילו זיגפריד אל מי האגם הגויים.
הקוסם צלל וטבע בן רגע, כיוון שנמשך מטה-מטה בכובד האבן השחורה שהייתה לו במקום לב, ומצא את קיצו כראוי לנבל. זיגפריד, בראותו כי עודתה גוססת, לקח את ידה ושניהם קפצו אל תוך האגם. לאיתם כיסו את המים את ראשיהם, שעה שחר עלה לו, והסערה חלפה עברה לה. נערותיה של עודתה התפלאו לראות כי לא שבו להיות ברבורים עם עלות השחר, בהביטן אל מי האגם, אותה שעה שכבר היו רגועים ושלווים, ראו את דמותה של מלכתן, עודתה, במלוא יופיה וזהרה, ולידה זיגפריד, האיש שאהבה יותר מאשר את חייו עצמו, הנערות נוכחו לדעת כי סוף סוף פג כוח הקסם וכחופיותן, וסופו של דבר לא ייפרדו לעולם, אלא האוהבים אהבת אמת. זיגפריד ועודתה היו